כן, אפיק ולאון, חוזרים אליכם. שלום, שלום. כן. היום נכיר לכם את השחקנית החדשה שמצטרפת אלינו לסדרה. אז ככה, לפני זה קצת שיפצנו. היה ממש משעמם, לא יהיה לנו פרק עדיין, אז החלטנו לשפץ, שיהיה יפה. ככה. כן. ככה זה נראה. אז היום כאילו, היום ההרפתקה של הסדרה זה, אנחנו הולכים כאילו לצוד הזומבי, מה שנקרא. כן, אנחנו נלחם נגד הזומבים בקייב. אני הולך לחקור מנהרה ונעשה עוד כל מיני דברים מגניבים. הנה, השגנו לנו קצת שלא היינו עצים, מלא עצים. נראה לכם למה יש לנו מלא עצים אחר כך. השגנו קצת איירון, הלכנו לחקור קצת, וזה תיבת האוסף שלנו. כן. אז ככה, בואו נלך לבית העץ שלנו. בגלל זה יש לנו כל כך הרבה עצים. רואים אותו מכאן. כן, ויש לי גם די הרבה XP כי חיסלנו כמה זומבים. אוקיי, אז ככה הוא נראה מכאן. אוקיי, בוא נעלה. איזה עלייה חרה. אוקיי. Hello, my name Ninit. כן, אמור להיות רשום פה my name is פנימית, אבל בסדר. כן, תיקון, פייל, תיקון. לא, אני רשמתי את זה, מזל. אוקיי. אז בוא נפתח לה את הפתח. היי. היי. זו השחקנית החדשה שלנו. בואו. אוקיי. אז ככה, עכשיו אנחנו נלך. אין, חייב לעשות פה מדרגות במקום העץ. כן, זו פאקינג ירידה משעממת. כן, גם צריך להיזהר שלא נתקעים פה. שלא... אחר העלייה עוד כבר ירד החושך. יאללה, אחלה, בדיוק בואו. שצריך. יש לי לפידים. יש לי קצת אוכל. אז ככה, אולי יתפצל קצת הפרק למלחמה בקייב. בגלל שזה עד שנסיים לחקור את הקייב שלנו, ייקח לנו די הרבה זמן. כן, מצאתי זה אחת ענקית. כן, אבל יהיה מעניין. טוב, אז כמו שאמרתי בפרק הקודם מצאנו קצת איירון, ושכחתי להראות לכם עוד משהו. איפה אתה, לאון? כאן, רגע, רק רגע. הנה אוקיי, אתה. אז אנחנו עכשיו... תעקוב אחריי. יש לנו קצת איירון, אז אנחנו נחמם אותו כדי להכין לנו חרבות. עזוב חרבות, נעשה בינתיים נעליים. כן, אז נעשה לעצמנו בגדים כדי שנהיה קצת משוריינים. כן, זה קצת... אצל מי האיירון? אצלי בחימום גם. בסדר. כן, נעליים. תן לי איירון. אני דקה עולה למעלה לתיבה. נעליים ראשונות לי. יש שם שתי בור. כן, שמתי כי זה המקום צליפה שלנו, כמו שאמרתי. אנחנו עומדים גם לבנות בפרק הבא, אולי חווה. וואי, יש שם מלא סקילטון. אני צריכה חצים. אנחנו נהרוג כמה סקייטונים נקבל. הלאה יש ככה. אבל יש רק כמה? 22. קחי. הלכתי להביא מים. תביא לי קצת. 6. תודה. אני סנייפר הרבה יותר טוב. בסדר. אוקיי, אפי, הכנת נעליים? לא, תגיד, אני הכנתי לי. יש לכם אור בטעות? מה זה? אני... לפידים? אור. כאילו אור של פרה. אור של פרה. לא יודע. לא, אין לנו כרגע. יש לנו איירון, זה הרבה יותר. היה, אבל מישהו איבד את זה. לאון. אופס. קחי.
מה? נעלי איירון, תלחצי עליהם הקשה ממני פשוט. בסדר, יש לי נעלי איירון. גם לך יש, רגע. היי, מי יקע אותי? וואו, מה? מי יקע אותי? לא, נו, איך קוראים לו? זה לא, אני אל תשקרי, אוקיי? זאת הייתה, תרבצת לו לנעליים. תחפי עכשיו. שקט, לא לריב. יש לך סטרינג? לא, איזה חרא. זה בולשיט, זה לא חרא. היי, יישאר לנו עוד קצת איירון, אז נכין חרבות. הורגים אותי. כן, נעלי איירון להפיק. הכנתי 2 דליי מים. איפה אתה? הלכתי להביא מים ועכשיו חזרתי. זה הכף שלי, תתרחק. הנה האיירון. איזה החלפה מוזרה זה היה. איזה עיצוב מהמם. טוב, אז אני שובר פה קצת. אני לוקחת את כל האיירון לקופסה. בוא נגיד צ'סט או תיבה. בוא נעשה, אני ואפיק נעשה לנו חרבות, אנחנו נהיה עם חרבות איירון. בסדר פנימית? גם אני לעשות? אין לנו עוד איירון. טוב, אז שיהיה שווה בינינו, אז לא נעשה לנו. יש לי 5 איירון. תשאירי בתיבה. סבבה. תן לי עץ. אפשר להכין כובע, אבל לא ירדתי. עזוב כובע. שנייה, רגע, אני אעשה פה משהו. עזבו, בוא נעשה חרבות. אם תשיגו עוד איזה 2 איירון ככה. אחלה, עשיתי מאגר אינסופי. כי אני בינתיים אלך לכסח כמה זומבים כדי ש... וואו, מה? יופי. יאללה, זהו. יאללה, בואו אני לוקח את הדלי מים למקרה ביטחוני לא בטעות נסחה באיזה לava. טוב, אז כן חברים, נעשה כאן פאוז קטן. עד שנגיע למערה. כן, כדי שלא ישעמם לכם, הרי זה יהיה משעמם קצת. נהיה מוכנים במערה כבר. יאללה, זה די רחוק. כן. שלום יוטיוב, חזרנו אליכם. אנחנו עכשיו נמצאים במערה. שלום. אמרתי לך שהאיירון שלי. טוב, אז תיקח את האיירון אתה, טוב? המנהרה זה די גדולה, אז כן, לפי דעתי באמת היא תתחלק בכמה פרקים, בשני פרקים. כן, לא המערה הזאת. בוא, אכלתי את המערה הזאת. אוקיי, יש כאן ירידה, רוצים לה... דקה, יש פה פחם, אני לוקחת. איפה ירידה? חכו, יש פה פחם, אני לוקחת. תקחי. יש פה ירידה? ויש פה עוד כניסה לאנשהו. אז בוא, אני עושה מדרגות. אוקיי, כאן אין כלום, אז בוא נלך לירידה שלנו. חכו, אבל. ידעתי, הנה. בוא, מהר. חכים לך, תעשי את זה מהר. אנחנו לא צריכים פחם, עזבי. בואי. צריכים. לא צריכים, יאללה, בואי תיתי. לא לקח את העצים. לא יופי, נורא. יופי. לא נורא, אולי יש שם את המנהרה. לי יש עצים. טוב, יאללה, בואי, לא צריך כבר פחם, בואי. בסדר, כבר חצבתי את זה. יאללה, בוא תסתכל. קלוט איזה מיינינג. תזהר. קלוט! זה אני קופץ. זה אדיר פה? אבל אני מפחד לקפוץ. טמבל! אמרתי לך לא לקפוץ. רק הגבר קופץ, רק הגבר. איזה פייל של הפרקוריסט. עד שאני אגיע למנהרה אני עושה פאוז נוסף, חברים. תמשיך. חזרנו אליכם כי הגעתי למערה המטומטמת. הוא זקן. כמה זמן לקח לו. כן. אל תעבדו לי עכשיו פה. מי זה קלאדי? מה, מצאנו גולד? זאת את? נראה לי, אני שובר את זה ואני... אז אל תעברי לי מול הפנים, אבל כאילו... כן, יצאתי דביל, הייתי צריך מקור שיירון בשביל זה. פאק. טמבה, אחרי שחושבים כדי לחצוב את האובסידיאן, אני צריך... זה, איירון. אוקיי, בואי לכאן. נו! זה מלך אני. עד שאני שברתי את זה, את באה. בואי לכאן. הנה אחלה, יש לי מים, זוז, אני שם מים. כי אני גאון, אתה רואה, אני שם מים. או לא. חכם אני.
יופי. עכשיו שיהיה... עכשיו קח ש- את המים למה זה מוצף פה. איך לוקחים את המים? רגע, זה לא מחזיר את המים, איזה מעפן? חכי. היי, יש לי זכוכית מהפרק הקודם. היי, זה לא מביא לי את המים, כוס. זרי, שזה- כמעט נפלתי. תעלי, נרצזים. תעלי על הזכוכית. עכשיו תקפצי. וואי, כמה לבות יש פה. אל תשברי את הזכוכית, זה לא נותן אותה, וכמעט הפלת אותי. סליחה. יאללה, בואו נחפש איירון. וואי, זה בעיה. זה מקום קשה, יא רבי. זה יותר מדי כזה צפוף. הוא סרדינים. יאללה, בוא. למי שיש קאבלסטון, הוא הביא משהו? היה שם קאבלסטון, אני ראיתי מלמעלה. לא, בתוך הצ'סט. לא. איזה מזל. כן, כאן איירון סטנדרט. שיט, נשרפתי. את רצינית איתי עכשיו? אוקיי, היא הלכה, פאק! דיימונד! דיימונד! הנה היא הלכה לעולמה. היכן דיימון? איפה אתם? איך לעזאזל מצאת? סתם חפרתי לי כדי להשיג אבנים. יאללה, איפה איזה אתם? פרוני. וחברים, אין לי צ'יטים ויש לי הוכחות. מי שרוצה שאחרי זה ליאון אני אשתף לו ואתם תראו איפה אתם? זה 152 הגרסה, אני מזכיר. בגלל פאק, לא. בגלל שהיא ילדה ודי קשה לה עם הקטע של לשחק במיינקראפט, ייקח לה זמן להגיע, אף יעשה לה לכאן רק טיפי. טוב, דקה. עשיתי. אבל עכשיו אין הדברים, נו מה אתה... כן, קחי, לקחתי לה. לא, איזה מזל שלקחתי. לקחתי לה את הנעלי איירון, זה מזל, פוקס. תביא את הכל, אפיק. אין לי, אני מביא לך משלי, אלק, תביא הכל. איזה יופי שמצאנו. מישהו- יו, יש פה דיימונד. קחי את שלי. אוי, סורי. כן, אני אזרוק לך גם. יש לי רזרבים, במזל. לא, אני הבאתי לה! לא, אבל זה דברים שהיו לה גם. אז תביא את הדברים שלי חזרה, תביא. תן לה לשמור. אז תביא לי מקוש, איזה פיקקס, איזה שוול פייל. וסור. איזה פייל היא בלתי נראית. לא, היא כאן. כן, זה. איזה- עכשיו תני לי את הסורד, איזה מה זה מגניב סורד? למצוא אחרת. בהתחלה. איזה מגניב למצוא בהתחלה דיימון. קרדיט לי. זה עדיין מפעיל? זה. אתה עדיין על הסרטון? כן. העדפתי לא לעשות פאוז כדי שאף יעשה טיפי. סבא, אבל צריך למצוא זהב בשביל לחצוב את הדיימונד. תשים פה גם מים, אפיק תשים פה גם מים. כמעט הפלת אותי. סבאסה. נו זוז כבר. בוא. היי, כמעט הפלת אותי. לא, אני אף פעם לא נגעתי בך. זה, יש פה כנראה יש לי אובסידיה. לאגים. אוקיי, תיקח רק את יש המים. לי לאגים. וואי, את זה חוצבים עם חרב דיימונד, ואז פאק, אפשר ללכת קלוט כמה איירון, כמה רדסטון. אני עושה מלכודת. זו חתיכת מנהרה. איזה באסה, אבל אין לי פיקקס איירון. היה צריך לקחת פיקקס למקרה ביטחוני. אחד. טוב, כמו שאמרתי, צריך חרב דיימונד בשביל לחפור את לדבר חברים, הפרק התחלק לשני חלקים, כאן עצרנו. טוב, ביוטיוב. ביי, לא, לייק, רגע. סאבסקרייב, קומנט, אז... לייק וסאב אם אהבתם. יש לך יאללה, אבנים? פני תמשיך איתנו גם בפרקים הבאים, ובפרק הבא מייק יצטרף אלינו. טוב, ביי. ביי יוטיוב. לא בטוח.